הגמרא אומרת, רבי עקיבא, בשחר נעוריו, כשנסע שם קרוב, בתשע קבה סבועה, היה עני מרוד. היה חוטף עצים. כשהיא לפרסה שלו, היה הולך לחטוף עצים. והיה מסיק אותם, גם בשביל חלק בשבילו, וחלק מוכר אותם. אלה שמוכר אותם בשביל לקנות לחם. ואלה שהיה נשארים אצלו, היה מסיק אותם תחת לבשילו. והיה עושה מדורה, כדי שילמוד לאורה. לא היה לו כסף לתוגות שמן, כמו שהיה בזמנם, כדי שיוכל ללמוד לאורו. היה מסיק את העצים, עושה מדורה, מהשלהבת, היה לוקח את הפה ולומד. משלהבת עוסק בתורה. ושכנים היו צועקים, מה אתה עלינו פחם עם השעשה שלך? זה תענה מהם, מה יעשה? הוא עני, אין לו משהו אחר. ולמד תורה בתוך עוני, בתוך צער. בתוך צער, לא היה לו לחם לאכול. ואחר כך, השער עושר עצום. כל הכסרה מעוני, סופר כמה מעושר. הגמרא אומרת, בכמה דברים התעשר רבי עקיבא. אחד מהם, פעם אחת היה רוצה לבנות בית מדרש. אחרי שגדל, נהיית בית חכם. רוצה לבנות בית מדרש, אבל זה כסף. לבנות בית מדרש. הייתה מטרוניתה אחת עשירה מאוד. גויה. אבל היא לה אמונה. הלך אצלה. תלווי לי בקשה ממך. מיליון דולר. חזי לך את זה עוד שעה חודשים. מי ערב שאתה תחזי לי עוד שעה חודשים? אולי לא תחזי לי. המרפסת שלה הייתה פונה לים. אמר לה, הים הזה יהיה ערב בשבילי, שאני אביא לך את המיליון. זה ערב טוב, הים טוב. זה הים גדול, רחב ידיו, נתנה לו את המיליון, והלך, אמר לה, תודה רבה, והלך. אחרי שעה חודשים, בא מרבי עקיבא להחזיר לה, לקיים את דבריו. ובאמת השיג את המיליון הזה, רצה להחזיר לה. פתאום חלה, נעשה חולה. חום גבוה, מרותק לה, על ארץ לבית. לא יכול לצאת. זאת, הגיע התאריך, רבי עקיבא לא בא. היא לא יודעת שהוא חולה. עמדה על המרפסת. והתמנתה אל הים. אלוהי הים, אלוהי יבשה. אתה יודע שאני הלוויתי בשביל הערב שלך הים. כן, וכאן הלוויתי רבי עקיבא. האמנתי בקודת בך. תן לי את החוף שלי. פתאום ראה משהו מבצמץ מהים. טבעה אחת, מקושטת, יפה, וככה הולך ובאל עד שפת הים. מה זה היה? ביתו של הקיסר, המלך, השתבשה. שגעה. היה לה להביאה טבעה אחת, מלאה כסף וזהב, מלאה תכשיטים, מלאה הרבה. כן? באה, לקחה אותה, בחמת זעם, ולקחה אותה בתוך הים. והים, מהגל לגל, מהגל לגל, הגיע לחוף הים, על יד המרפסת של המטרונית הזאת. ירדה, לקחה, משתה אותה מהים, פתחה את זה מיליון דולר. טוב? כן? קבילה את החוף שלה. הערב זה אדם טוב. שנים לה בדיוק, אתה מהתמיד שלה. אחרי חודש, חודשיים, רבי עקיבא הרגיש יותר טוב, לקח את הכסף, הלך לתת לה. באס לה, אמר לה, אני חייב לך מיליון דולר, תסלחי לי שאני הייתי, חולה לא באתי. אמר, כבר הערב שלך שלם לי. מי הערב שלי שלם לך? הים. הים לא אתה מטל שהוא יהיה ערב? שלם לי. איך שלם לך? הים משלם כסף? כן, כך וכך המעשה. הוא יודע לקדוש ברוך הוא. אני אומר, תקח את הכסף הזה בשבילך. אז המיליון הזה נתעשר, נהיה עשיר. כמובן, תלבח למדי חכמים, כל ימה והיה אוהב את המדי החכמים. כמה עשה בשביל את המדי החכמים? 24,000 תלמידים. מי יכיל אותם? 24,000. זה טבע. זה יכיל אותם. מהכסף הזה יכיל אותם. כל המקיים של תורה מעוני, סופו לקיימה מעושר.